האם נפתח את השערים לפליטים, או אולי לא נכניס אותם לארץ, את הפליטים נשאיר אותם בחוץ. לימדו אותנו הצדיקים שכל מה שקורה בעולם, וכל מה שאדם רואה או שומע זה קשור אליו אישית. מה קשור אליי, אליך, אליכם, העניין הזה של הכנסת פליטים או לא? בא לתת לנו מוסר. לפני חצי שנה, אם היינו שואלים אוקראיני ממוצע, אולי אתה מוכן לעזוב את אוקראינה? היה אומר, מה פתאום? סלאבה אוקראינה? בשום אופן לא. סלאבה קייב. מה קרה פתאום? פתחו את השערים, פולין, מולדובה, הונגריה. באים לישראל, מדבקים על השערים, רוצים לכנס, שעת מלחמה. בזמן רגיל, בזמן שגרה, כשאדם רוצה לעבור גבול, בודקים אותו, את הדרכון שלו, אולי זה מזויף. מה המטרות שלו? אדם שרוצה להשתקע בארץ אחרת? בודקים מה הסיבה? אולי הוא טרוריסט. אבל בזמן מלחמה, השערים נפתחים, קודם כל, בוא שב איתנו, תיכנס להיות איתנו, קודם כל תציל את החיים שלך. אחרי זה נבדוק מי אתה, מה אתה, לאן אתה רוצה ללכת. מקסימום אחרי המלחמה נחזיר אותך למדינה שמשם יצאת. יצר הרע בא ומשכנע אותנו כל הזמן בחיים. במשך השנים שאדם חי, עזוב, אל תיקח על עצמך קבלות, אל תתחזק בעוד דברים. כל כך הרבה פעמים הבטחת לקדוש ברוך הוא, מי היום, מי השנה, מגיע סליחות, מגיע ראש השנה, מי השנה, עובר הכל, אתה חוזר למה שהיית. אז תפסיק לבלבל את השכל ותישאר במה שהיית. מגיעה המלחמה ואומרת לך, לא, אנחנו עכשיו במלחמה, קודם כל בוא נברח, נעבור את הגבול. נכון שבזמן רגיל, מה שנקרא שהכל בסדר, אז בודקים אם הקבלה שלך טובה או לא טובה. אבל כשאנחנו בזמן של מלחמה, אין זמן, חייבים להציל את עצמנו. הארגון הגדול בחגבי הסלע, האם שמעתם עליו? איפה אנחנו לא רואים את הפרסומות? על אוטובוסים, ברחוב מודעות, בכל מקום שהולכים, בתי כנסיות, מקוואות, הם מתחננים אלינו. יהודי יקר, יהודיה יקרה, בואו נקבל על עצמנו איזשהו קבלה של קדושה ושל צניעות. אם אנחנו הגברים, שמירת עיניים. נשים, צניעות, בכל מה שאפשר, כי זה המלחמה האחרונה וזה כרגע אנחנו במלחמה, הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, בואו, אני פותח את השערים, תכנסו, תברחו. נכון, אבל לא נחזיק בזה הרבה זמן, מה זה משנה, אבל קיבלת קבלה, קודם כל עברת את הגבול, עכשיו אתה חי, והקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו קצת יחס, בבקש, תתייחס אליי. אני נתתי לך את כל העולם, נתתי לך בריאות, משפחה, ילדים, נחת, כסף, הכל. אתה לא מוכן להתייחס אליי. כשאתה מקבל קבלה קטנה, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא לכן. למה זה דומה? כשיש אדם שמתגעגע למישהו, ההורים מתגעגעים לילדים או מישהו, אתה רק מרים טלפון, רק רציתי לשמוע שהכל בסדר. כשאתה מקבל קבלה, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, הכל בסדר איתי, אני לא עוזב אותך, אני לא שוכח אותך. אז בואו נתחזק, נחזק את הארגון הגדול, נקבל גם אנחנו קבלה גדולה, ובחגבי הסלע שימשיכו לעשות את הפעילות, ושנזכה כולנו לגאולה השלמה שאנחנו כל כך מצפים, אמן ואמן. נפשי, נפשי עיניך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך,